בעקבות זה שיושב ראש ועדת הבחירות סלים השופט ג'ובראן ביטל את השירה, לוקח גיטרה, עושה פה שירה בציבור, ירושלים של זהב. מדהים, קלמן, למה אתה לא שר? הבחור יודע את העבודה, נכון? האמת, אחרי נאום של נתניהו, מה שנותר לו זה רק לשיר. בוא נראה מה יגיד, מה יעשו שם. העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה ירושלים של צהר ושל נחוש על כל שירה אני כינו ירושלים של צהר ושל נחוש ושל ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור אני כינור ירושלים של זהב ושל חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.